מרפסת צפונית. אין לנו הרבה שמש, ודיברנו על זה שאנחנו לא יכולים לייצר הרבה פריחות. הראינו כן את הבוסמת שיכול לייצר לנו יופי של פריחות, אבל שימו לב, ליהודי נודד יצא מהמודה לצערי. הצמח הזה, אמנם יש לו פריחה מאוד קטנה כמו שאתם רואים פה, אבל לא היא זאת שמשמעותית. מה שמשמעותי פה זה שזהו ירוק עד, חזק ביותר, חסכן במים, והצבע של העלים שלו, סגולים, כבר מכניסים לנו פה איזה עניין מיוחד לתוך הגינה. לכן אני אומר, מרפסת צפונית, לאו דווקא לבחור צמח שפורח, אלא גם עלים מגוונים יכולים לייצר לנו עניין וצבעים לתוך המרפסת. יהודי נודד בהחלט עושה את העבודה הזאת, איחור קטן ואנחנו מכניסים לתוך האדמה, הוא גדל, ככה שהצמח הזה הוא בכלל משודרג ביותר ומשדרג לנו את הגינה, מומלץ ביותר למרפסת מוצלת.